שם וכאן, כתבה ריקי זקן. אני תמיד בשבילך, שם וכאן, אתה רק צריך לגשת. יחד נוכל לשחק. נמציא משחק משלנו, מין אחד כזה מרתק. זה יהיה משחק דמיוני. נקרא למשחק, אתה ואני. כשאתה תהיה קוסם, אהיה אני ארנבת. כשאתה תהיה מורה, אהיה אני תלמיד למופת. וכאשר תהיה גנן, אהיה לך פרח רענן. אני תמיד בשבילך, שם וכאן, אתה רק צריך לגשת.